שומר שבת, זוכים לבוא ולעשות שותפות עם אלוקים, כי הרי כל מי ששומר שבת הוא נהיה שותף עם אלוקים. כמה אתה יחסית לשבע מיליארד בני אדם, כמה אתה? אתה בטל בלי סוף. ואתה, ההבדל שלך, שאתה לא כמו שאר האנשים, אתה נשיא, אתה אחד מהבנים של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, אכפת לו ממך באופן אישי. וזה הרעיון והנקודה. לפעמים בן אדם ככה קצת יורד, מתאים, קשה לי, בא לי, לא בא לי, מתאים לי, לא מתאים לי. לפעמים הוא מדרדר עד כדי שהוא לפעמים דומה לכלב. מה, הכלב שרואה כלבה, מתחיל לרחרח והלאה והלאה. מה קרה? זה ההבדל בין אדם לחיית השדה. אדם, כן, אדם הוא יותר גרוע. כי אדם גם מתי שזה לא קורה. זה ההבדל בין אדם לחיית השדה. למה? כי כלב אין לו בעיה של יצר הרע. הוא בסדר, סך הכל צריך לבוא לקיים את המין. וכו' וכו', תמין האנושי ונגמר. אבל אדם יש לו את היצר רע, והיצר רע רוצה להפיל את האדם ולרסק אותו ועוד לרקוד עליו קדשקה או טנגו או יוגה, כל אחד בריקודה ודמיונותיו. זה ההבדל בין יצר הרע של יש ליהודים שהיצר רע ממש רוצה להפיל את האדם לבין כל שאר הדברים. ובאמת הרבה פעמים שאתם שומעים איזה רבנים אתם אומרים, עזוב, הרב הזה מה הוא הבין בעניינים? הוא היה פעם באיזה מסיבה, באיזה פארטי, באיזה דיסקו לרקוד כל הלילה, באיזה עניינים, באיזה דברים. מה הוא יודע? הוא יודע, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא. זה מה הוא יודע? הוא לא יודע, הוא יודע מה זה פייסבוק וטיק טוק ועניינים ודמיונות ומחשבות וכל מיני רולקסים ושעונים ולימוזינות. אז ברוך השם הרב אלימי הביא לכם את אחד מגדולי המזכי הרבים בארץ ובעולם, זה ידידי הרב ירון ראובן, שהוא ברוך השם היה, איך אומרים, הוא לא היה בסרט הזה, הוא עשה את הסרט הזה. הוא היה הבמאי, הוא היה המפיק, כל השחקנים הכי מפורסמים שאתם מדמיינים ואתם רואים, הם היו בפוקר איתו, היו במשחקים. כשהוא היה נכנס שם על המשחקים של הפוקר, כולם היו באים, כמו שנכנס רב, היו שרים לו ימים על ימי מלך שם באנגלית. עד כדי כך, הוא היה ממש אחד מהאנשים הכי מפורסמים בכל העניינים הללו, גם בביזנס וגם בכל תאוות העולם הזה והדמיונות שאתם מכירים. או שאתם לא מכירים, הוא כבר עבר ברמה כזאת שרק נספר לכם את ההצלחה. חכה, נספר לכם את המושגים של ההצלחה שלנו. הוא בתקופה הטובה שלו, שהוא היה ביזנסמן גדול מאוד בארצות הברית, הוא עשה איזה סכום לשעה? לשעה. מיליון דולר בשעה. שעה. לא שנה, לא 10 שנים, בשעה. זה, כאן שלהם. חכו, חכו, חכו. לא בקזינו, לא בקזינו, מניות, מניות. איפה הוא גר? גר בפלורידה. עכשיו תשמעו, הרעיון בזה, שאחרי שהיה לו את כל המיליונים, הוא בחר לדעת איפה להשקיע. עכשיו, שרואים בן אדם כזה, שהכיר את הכל ואומר לך, תקשיב, אני אומר לכם איפה להשקיע, המילים הרבה יותר חזקות. בכבוד, כבוד הרב. ברשות הרב, אשריכם מאשר חלקכם שאתם באים פה ללמוד משהו. פתח מוזיקה. היינו צריכים להביא אותה לאירוע הגדול. כן. צריך מיקרופון באמת? צריך מיקרופון באמת? אולי זה יגרום להם להקשיב טיפה, כבר שבוע. אתה מקבל את המצלמה או יותר? יוסי, המצלמה מכוונת? כן. תודה רבה, אשריכם אשר חלקכם, ברשות הרבנים. אז הסיפור האישי שלי הוא ארוך, אז אני לא אגיד לכם את כל הסיפור, קטעים וכל מיני דברים. יש סרט שעשו על הסיפור האישי שלי, השם לקח את המיליונים שלו. ולקח בחזרה את המיליונים שלו, אתם יכולים לראות את זה ביוטיוב. סרט ממש כאילו ברמה, שעה וחצי, אתם רואים ממש איך בן אדם עולה, מתפוצץ, יורד ועולה בחזרה בדרך שונה. אז עכשיו, ברוך השם, אני גדלתי בנתניה עד גיל 10. הלכנו, ירדנו לאמריקה, שם בשנייה הראשונה אתה נהפך לגוי. למה? מסביבך כולם גויים, ואתה ילד, אתה רוצה להתחבר איתם, אתה להיות חבר שלהם, אתה לא רוצה להיות היהודי היחיד. אז לאט לאט אתה משחק את המשחקים שלהם ולומד את השפה שלהם. בתיכון התחלתי לשחק איזה משחק, קוראים לזה פוטבול, שרצים איזה כדור, ברוך השם הייתי קטן אבל חזק, הצלחנו בזה, רבנו הרבה מכות, ברוך השם, הלכנו עשינו את כל התאוות של העולם הזה,
הדיסקוטקים והבחורות והאימורים וכל מה שאפשר לעשות, עברנו. אבל אחד מהדברים שכן אהבתי ללמוד. ולא אהבתי לבזבז את הזמן, לא התעסקתי עם דברים שיכולים להרוס לי את החיים. עשיתי כל מיני שטיות, אבל לא ברמה הזאת של סמים שיכולים לפקום לך במוח, בגלל שפשוט אהבתי את המוח שלי, אבל אהבתי את החיים. אז בגיל 10 כבר התחלתי, אתה שהגענו לאמריקה כבר, התחלנו לעבוד, וכבר בגיל 18 כבר התחלתי לעשות כסף, ונכנסתי לעולם של המניות. ועבדתי בשביל כמה אנשים, בשביל משך כמה שנים, ואז שהתחלתי להיות עצמאי, ולאט לאט התחלתי לי ממש להצליח בזה. בגיל 23 עשיתי את המיליון דולר הראשון, בגיל 26, כמו שהרב אמר, הגעתי למצב שביום אחד עשיתי מיליון 600 דולר. וזה כאילו השיא שאתה פשוט, אתה קם בבוקר ואתה יודע, אפילו אתה לא עושה כלום, אתה עושה 3,600 דולר לשעה. 3,600 דולר לשעה רק בשביל לחיות, זה נחמד. הבעיה היא שמתי שיש לך כסף ואין לך משמעות לחיים, אז אתה משתעמם הרבה יותר גרוע מבאדם שאין לו כסף. ואתה עושה הרבה יותר צרות באדם שאין לו כסף. אז היה לי כל מיני דברים שהייתי אוהב לעשות, הייתי אוהב לשחק פוקר. אז הייתי משחק פוקר עם השחקנים הכי טובים בעולם, שזה אתה שם 200, 300, 400 אלף דולר על השולחן, ונראה מי הכי גיבור. שושן רצה להביא פוקר. כן, אז פוקר זה משחק נחמד, אבל הבעיה היא שבעיקר בעולם התורה זה נחשב גזל. אם אתה מנצח, אפילו שהוא הסכים שתיקח לו את הכסף, הוא באמת לא הסכים. אז מתי שאתה לוקח את הכסף שלו, אז בגלל שכואב לו, בגלל שהוא לא באמת רוצה לתת לך את הכסף. אז נחשב גזל. אז מה קורה עם גזל? אם מישהו תאונה, אז גם הוא לא רוצה לתת. לא, אבל הנקודה, הנקודה היא שאשר... אני אתחיל אז למה הוא בא לפה. אז עכשיו, אם אתה עכשיו לוקח משהו... אז מה, אז הנקודה, אם עכשיו אתה לוקח משהו שהוא לא שלך, אז אני חושב גזל. מה קורה עם בן אדם שגזל? בן אדם אפילו נגיד הוא שומר שבת, שמניח תפילין, עושה את כל הדבר שיש בעולם, אבל יש לו גזל על הידיים. מגיע לשמיים, לגן עדן, אומרים לו, אתה לא יכול להיכנס. למה? גזל, בן אדם שבא ומשחק, זה כמו שבן אדם בא ולוקח משכנתה. לא, כשמשכנתה אתה מלווה את הכסף, אתה חייב להחזיר אותו. מתי שאתה משחק, אתה לא אומר שאתה תחזיר לו את הכסף. לא, אבל בן אדם יודע שהוא בא להרוויח או להפסיד. זה הנקודה. אפילו שהוא יודע שהוא יכול להרוויח ויכול להפסיד, הוא לוקח את הריזיקה הזאת בגלל שהוא סומך על זה שהוא ינצח. אף אחד לא בא להפסיד. הוא יודע שהוא יכול להפסיד, אבל הוא לא בא להפסיד. למה הוא בא לשחק? בגלל שהוא חושב שהוא ינצח. אז זה שהוא מתי שהוא נותן לך משהו יפסיד, הוא באמת לא רוצה לתת לך את זה, ומה שקורה, אז אתה באמת לוקח את זה נגד נגד. אני לוקח משכנתה בלב שלם היום. אז זה הלוואה, לקחת, תחזיר. כפול, בריבית. זה מניות. אה? מניות זה בערך אותו עיקרון. לא, מניות זה לא אותו עיקרון, בגלל שאתה קונה משהו, אתה רוכש משהו, אתה קונה חלק מחברה. קונה אחוז אחד מחברה, חצי אחוז, רבע אחוז, אלפית של אחוז, אתה קונה את החברה, אתה יכול למכור את זה מחר. מתי שאתה מרוויח כסף באימורים, אתה לא קנית שום דבר. פשוט, נגיד יש לו את הכוס, אתה יש לך 5 כוסות, אוקיי? אתם יש לכם משחק, ניצחת את הכוס. עכשיו הכוס הוא שלך עכשיו, זה לא שלו. בעצם כל אחד קונה את הזוטון. מתי שאתה קונה מניה, אתה לא לוקח את הכוס, אתה משלם בשביל הכוס. אתה משלם בשביל הכוס. אם אתה רוצה את הכסף שלך בחזרה, אתה יכול לתת בחזרה. בעצם הג'וטון זה המניה. מה? הג'וטון זה המניה שלי. לא, לא, אבל הימורים זה לא מניה. אבל פה אתה משלם, אתה משלם דימור. תסביר להם הרב מה ההבדל. לא, הימורים זה לא מניה. הרב, אם תרשה לי, הרב עובדיה יוסף היה אומר ככה, אם יורד בבסלי ואומר לך, אתה לא מרוויח היום בפוקר, אתה משחק או לא? ודאי שלא, נכון? כן. אז זהו, זה הגזל. מורון האנרגיות. זה הגזל. לא, אם הוא אומר, היום אתה לא מרוויח, אותו דבר מפעל הפיס, אסור. אתה לא מרוויח עכשיו. יכול להיות שהוא יפסיד, הוא... אבל הוא לא רוצה להפסיד, זה מה שהוא... מפעל הפיס עוברים גם על גזל. כן. מפעל הפיס עוברים על גזל. אם זה מעל פרוטה, כן, יש לך בעיה. הרי אם אני בא ואני שם כמו בקזינו 400 אלף שקל, אז... ראובן, יתיר... לאמר? לא. דולר, כאילו משהו שנחשב שפרוטה, שזה לא... זה. בסדר, אז הנקודה היא, אז זה הכל נקרא. עכשיו, מתי שבן אדם מבזבז את השפע שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה... הלכנו, כשאנחנו על זה יצאנו על מנת הודעה, אומרים, מה שפרק בקזינו, מה? מה יש להפסיד, הרב? אני מבין, אני מבין.
יש רק להפסיד. אם נכנסתי, אם לא נכנסתי, ללכת לקזינו זה עבירה, כן. כן, זה חילול השם, זה מושב לצין, יש מכלול שלם של עבירות שבא מקזינו. לא תטעו אחרי לבבכם, זה כל מיני בעיות. הנקודה היא, מה המטרה של הבן אדם? מה המטרה של הבן אדם? אני אמרתי לכם על קטע קטן שאני עשיתי בחיים שלי, ללכת לקזינו זה לא היה המטרה שלי, זה היה פשוט איזה משהו לבזבז את הזמן. אז הייתי הולך, הייתי מאמר, הייתי עושה את כל הדברים האלה, אני מכיר את העולם הזה, מכיר את העולם האימורים, מכיר את העולם של הבחורות, מכיר את העולם של כל הדברים האלה, מכיר את כל הדברים האלה. וברוך השם, מתי שיש לך כסף, אתה יכול להכיר את זה בקרוב. מתי שאתה מכנס לקזינו, פותחים לך שולחן. מתי שאתה הולך לאיזה זה, כל מיני דברים. מכיר, מכיר, מכיר. כל הנקודה היא, לא היה להתחיל לדבר על אימורים וללכת או לא ללכת. כל אחד שיש לו מוח מבין שזה לא מקום טוב. לא צריך להיות דתי בשביל לדעת שזה לא מקום טוב. לא, אתה לא תמצא איזה שידוך בקזינו, לא תמצא שום דבר טוב בקזינו. והנקודה היא שכל בן אדם שרוצה ללכת במטרה טובה, הוא לא ילך למקום הזה, וכל אחד שיש לו ילדים, לא רוצה שהילדים שלו ילך למקום הזה. למה? בגלל שהוא יודע ששם יש את כל הזנות, כל הזוועה שיש בעולם. עכשיו הנקודה היא, מתי שבן אדם אין לו שאיפה אמיתית, אין לו איזה מטרה בחיים, אז הוא פשוט תוכן מים. מה זה תוכן מים? הוא פשוט עושה, רק להעביר את הזמן. עושה כל מיני דברים להעביר את הזמן, לפעמים הולך לקזינו, לפעמים הולך לפאב, לפעמים יש לו חברה, לפעמים זה אשתו, לפעמים זה איזה משחק חדש, לפעמים זה, לפעמים זה, אין לו באמת איזה מטרה, איזה משהו, איזה מסלול, שהוא ממש, כי הוא יודע איפה להגיע, הוא כל יום זה משהו חדש. הבעיה עם זה, זה הקדוש ברוך הוא לא הביא אותנו לעולם בשביל זה. וכל אחד שהוא יהודי, הקדוש ברוך הוא יש לו ממש תוכנית שלמה שהבן אדם הזה צריך להגיע אליה, ואם הבן אדם לא בדרך לכיוון הזה, אז הקדוש ברוך הוא מתחיל לכוון אותו. אז אותי בגיל 26, הקדוש ברוך הוא התחיל לכוון אותי, ובנובמבר 18, 2006, היה לי איזה ניתוח שאני בחרתי לעשות את הניתוח הזה, ניתוח קל, היה בעיה בניתוח, ונכנסתי לבעיות. כמה בעיות? פשוט התחלתי להוריד דם מהעיניים, מהאוזניים, מכל חלק מהגוף התחיל להוריד דם והתחלתי למות לאט. 62 יום, לא ישנתי יותר מרבע שעה. ובמשך של 7 שנים היה לי הרבה ניתוחים, הרבה בעיות, הרבה צרכות, וברוך השם השתבח שמו לעד, במשך הזמן הזה גם התחלתי להפסיד את כל הכסף. למה? כל החברים האלה, הנחמדים האלה שהיו לי, שהיו עובדים בשבילי, שנתתי להם עבודות, עשיתי את כל המיליונרים, מה עשו? התחילו, ראו שהאריה גוסס, אז זה הזמן לגנוב. אז לאט לאט כל אחד לקח את שלו, ולאט לאט הקדוש ברוך הוא נתן לי שיעור פרטי. שיעור פרטי שבאמת לא באתי לעולם לעשות מיליונים, לא באתי לעולם להיות ברוקר, לא באתי לעולם לשחק בקזינו, באתי לעולם לעבוד אותו. עכשיו בכל השיעור הזה יש כמה וכמה סיפורים שבתוך הסיפור הזה, אבל הנקודה היא שאחרי כל המאבק הגדול הזה בשביל החיים שלי, אני הבנתי דבר אחד, שבאמת יש אלוקים, ואם יש אלוקים, ברור שהוא יותר חכם ממני, ואם אני יודע שאם נגיד אני מייצר איזה משהו, אני לא אתן לכם איזה משהו בלי הוראות. אם עכשיו אני נותן איזה טלפון, אני לא אתן לכם את הטלפון בלי הוראות. אם אף פעם לא ראיתם טלפון, אתן לכם טלפון עם הוראות. והטלפון הזה יגיד לכם, מה אתה עושה? אתה לוחץ פה, זה מה שקורה. לוחץ פה, זה מה שקורה. אז ברור, אם אני בן אדם יודע את זה, אז ברור שהאלוקים גם יודע את זה. אז ברור שהוא כתב איזה ספר, אז מה הוא כתב בספר הזה? אז ככה לאט לאט הכרתי את הרב אפרים, שהוא הבן דוד שלי, והתחלנו ללמוד תורה, והתחלתי להבין שאת כל השאלות שהיה לי במשך כל החיים שלי, הרב אפרים. כן, אז כן, כן, ברוך השם. אז לאט לאט התחלנו ללמוד, והתחלתי להבין שכל השאלות שהיו לי בכל החיים שלי, לא רק שיש להם תשובות, אבל יש להם תשובות עם מקורות, עם זמן, עם הסבר, ומיליון דברים שבאמת אפילו לא ידעתי שיש לי שאלות, התחלתי לשאול והתחלנו למצוא את התשובות. ולאט לאט התחלתי להבין שבאמת הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה אנשים שהם אנשי עסקים. יש לו הרבה אנשים שהם עושים כסף, מבלים, אבל אין לו הרבה יהודים שיודעים באמת מה המטרה של החיים. ולאט לאט התחלתי להבין שיש הרבה בחורים כמוכם וכמו שאני הייתי, שלא בדיוק הולכים כל הזמן במסלול הטוב, לפעמים יש יצרה, לפעמים מתבלבלים, לפעמים בכיוון הזה, לפעמים בכיוון הזה. והתחלתי ללמוד והתחלתי להבין שהשיעור הפרטי שאני קיבלתי,
שפשוט להתאבק בשביל החיים ולסבול וניתוחים ודם והפסד של מיליונים וכו' וכו', זה היה המחיר הכי זול בעולם. למה הכי זול? הפסדתי כל דולר. אבל היום ברוך השם אני נותן צדקות של מיליונים כל שנה. בגלל שהקדוש ברוך הוא הביא את זה בדרך אחרת. אבל עכשיו זה לא בדרך הוול סטריט, זה לא דרך המניות, זה דרך ברוך השם הזיכוי הרבים שאנחנו עושים, אנשים תורמים ואנחנו פשוט לוקחים את הכסף שלהם, נותנים את זה לאנשים אחרים. אני לא לוקח משכורת. אני עובד בחינם. עכשיו, כל העניין הוא מה אנחנו עושים. אני הולך לכל מיני מקומות, כמו זה, אני עובד בחינם. לא לוקח כסף מאף אחד, אם בן אדם רוצה לתרום, שיתרום בדעתו, אם רוצה לדבר על כסף, שידבר עם מישהו אחר, אני לא מדבר על כסף, לא רוצה שיתנו לי כסף, אני רוצה שאנשים ישמעו את דבר השם. למה דבר השם? בגלל שהמחיר, כמה שאתם תדעו יותר על הסיפור האישי שלי, תבינו כמה סבלתי, אבל באותו זמן תבינו שמה ששילמתי זה מחיר זול. למה זול? מתי שאתה מתחיל ללמוד תורה, אתה מתחיל ללמוד על מה קורה אחרי החיים האלה. ואחרי החיים האלה, זה לא הדבר הכי נחמד בעולם, אם בן אדם לא עבד את השם. אז כמו שהסברנו מקודם, למה זה שייך אם בן אדם יש לו גזל או אין לו גזל? בגלל שאפילו אם בן אדם שומר את כל התורה, אבל יש עליו קצת גזל, והוא לא חזר בתשובה, אז הוא עולה לשמיים, ואומרים לו, בגן עדן, אתה לא יכול להיכנס לגן עדן, בגלל שיש לך דם על הידיים, בגלל שהכסף הוא נקרא גם דמים, נחשב דם. שנייה. אז עכשיו, אם הוא מחל לו, מחל לו, כן, אבל אם הוא עוד לא חזר בתשובה, עוד לא מחל לו, עוד לא שום דבר, הוא עולה לשמיים בלי תשובה, אז התורה אומרת שהבן אדם הזה יש לו דם על הידיים. למה? הכסף נקרא דמים, כשבן אדם משקיע את כל החיים שלו, את כל הדם שלו, אחרי הכסף. אז בשמיים אומרים לו, אתה חייב לחזור בגלגול, לעבוד בשביל הבן אדם הזה באיזשהו דרך, להחזיר לו את הכסף, ואז אתה חוזר בחזרה. אז היה סיפור, אתם שמעתם על הבעל שם טוב? בעל שם טוב, שמעתם? כן. אז הבעל שם טוב, בעל שם טוב פעם אחת היה לו איזה תלמיד, שהיה לו הרבה סוסים. הוא בא וראה את כל הסוסים האלה, ואמר לו, אני רוצה לקנות סוס. הבן אדם אמר לו, כבוד הרב, קח את זה בחינם. לא, אני רוצה לקנות, לא בחינם. רוצה לקנות. איזה סוס שהרב רוצה, על העיני ועל הרסי. אז הבעל שם טוב רואה, אומר, בוחר איזה אחד. פתאום הוא רואה את התלמיד שלו מתחיל לבכות. אמר, למה אתה בוכה? לא, הרב, יש פה 500 סוסים, רק אותו אל תקנה, מה שאתה רוצה, קח את כל ה-500, חוץ ממנו, הכי טוב. לא, אותו דווקא אני רוצה. למה אתה לא רוצה למכור אותו? לא, אני אפילו לא צריך ללמד אותו לעבוד. הוא קם בבוקר יותר מוקדם ממני, מתחיל לעבוד לבד. זה הסוס הכי טוב בעולם. אלה אני צריך לשכנע אותם, להקות אותם, לצרוח עליהם. זה קשים, אבל הוא סוס מיוחד. אמר לו, אותו אני רוצה. אמר לו, בסדר, רב, אתה רב, מה אני אגיד לך? בסדר, אתה רוצה אותו, קח אותו, אבל אתה בוחר לי אותו? מסכים? 100%? כן. בסדר, עכשיו הוא שלי? שלך. אומר לו הבעל שם טוב, תגיד לי, יש איזה סיכוי שהיה לך איזה חבר שנפטר בזמן האחרון? אומר לו, כן, איך הכבוד הרב יודע? איזה, כן, איזה חבר, כן, איזה דוד, הוא נפטר, לא לפני זה. אתה הכר אותו הרבה זמן? כן, חברים, 25 שנה. הוא חייב לך כסף? לא, הרב, שטויות. $100 הוא חייב לי, כלום, מה, 25 שנה, חברים, $100, זה כלום. אתה מוכל לו? כן, אני מוכל לו. תגיד מוכל לו. מה אני אגיד? תגיד, מכו לך, 3 פעמים. אמר, אוקיי, בסדר, אמר, מכו לך, פעם שלישית, הסוס מת. הסוס מת על המקום. הבן אדם ניבה לו, מה קרה? הבעל השם טוב אמר, זה היה החבר שלך. זה היה החבר שלך, הוא נפטר, עלה לשמיים, כל המצוות שלו, אמרו לו, אתה לא יכול להיכנס, אתה חייב לחזור בחזרה, עד שתשלם לו $100 בחזרה, אבל כסוס. סוס, כמה זמן צריך לעבוד בשביל $100? שנים עד שהוא מקבל $100. אבל לא יכלתי להגיד לך את זה עד שהוא היה סוס שלי. עד שהוא היה סוס שלי. אז כל בן אדם שמגיע לשמיים עם חוב של $100 או $1,000,000, כל דבר כזה שזה חוב של גזל, זה לא רק בעיה, זה ממש טרגדיה. זה דבר אחד שלמדתי. דבר שני שלמדתי, שאחרי שהבן אדם הוא נפטר מהעולם,
זה לא כמו שחשבנו בסרטים, איזה רוח יוצא מהבן אדם, מתחיל לרחף, זה כזה נחמד כזה, אף כמו איזה מלאך, הולך לגן עדן, הולך לכל מיני דברים, כמו שהערבים האלה חושבים שיש לו איזה 70 בתולות, השם ישמור ויציל. לא, זה לא ככה. בשנייה שבן אדם יוצא מהעולם הזה, באים אליו מלאכי חבלה ומתחילים לדבר איתו, אבל לא מדברים עם שפה, מדברים עם מכות. למה? תלוי מה עשית בעולם. זה קוראים לזה חיבוט הקבר. חיבוט הקבר, רבותיי היקרים, כל אחד ואחד צריך לעבור את זה, אבל תלוי על המעשים שלו. תלוי על המעשים של הבן אדם. עכשיו, יש אנשים שלא רוצים להאמין לזה. אתה בשביל לא צריך. אם הוא צדיק, אם הוא מחלל שבת, אם הוא עושה סמים, אם הוא הולך עם כל מיני בחורות, אפילו אם הוא נפטר ביום שישי, בשבת, באותו זמן זה לא יעזור לו. הוא אומר, מה לכם לדאוג, שנוי לפניהם. כן. ועד מי שבא ועושה את התיקון הכללי פה. תיקון הכללי זה... זה צריך לתקן את זה קצת, זה לא בדיוק מה שהרבי נחמן מברסלב אמר. מה זה לא בדיוק? מה שרבי נחמן אמר זה בדיוק. אני, ברוך השם, הרב יכול להסביר, אם אתה רוצה להסביר? לא, מחילה, כאילו... לא, עכשיו, אני אגיד לך. אחד מהדברים שהרבי נחמן מברסלב אמר, זה הוא דיבר על עניין של תיקון הברית. עכשיו, אם... זה תיקון הכללי. בסדר, אבל מה תיקון? תיקון הכללי, מה זה? שיעור קולות. בסדר. עכשיו, תיקון הברית, אם תחפש בעולם האנגלי, בעולם... אני מדבר אנגלית רוב הזמן. אני חי באמריקה 30 ומשהו שנה, אז רוב הזמן אני מדבר אנגלית. רוב הציבור שלי, יש לי 100,000 תלמידים באנגלית. 100,000 תלמידים. אז קצת מכירים אותי באוסטרליה, מכירים אותי באמריקה, בלונדון וכו' וכו'. תראו, תכתבו באינטרנט ירון ראובן. באנגלית תמצאו 100,000 צופים בכל מיני, יש לי 10 שפות. בספרדית, באינדונזיה, בגרמניה, בצרפתית, בספרדית, באנגלית וכו' וכו'. צרפתית גם, יש תחנה בצרפתית. מתרגמים את השיעורים שלי בצרפתית. אז עכשיו, אם תחפשו בשפה האנגלית שיעורים על תיקון הברית, עניינים של קדושה. 98% מכל השיעורים שיש בעולם זה אני. למה אני? דבר ראשון, רוב האנשים לא רוצים לדבר על זה. לא רוצים לדבר על זה, זה נושא קשה. זה נושאים כמו שדיברנו, חיבוט הקבר, גיהנום, כף הקלע, כל מיני דברים נחמדים כאלה שאנשים לא אוהבים לדבר עליהם. אבל זה האמת. רב מזרחי גם חזק בזה, נו? כן. כן, רב יוסי מזרחי. כן, ידיד שלנו היקר, וברוך השם חיזק אותנו גם. וממשיך לחזק אותנו. אז עכשיו, הנקודה היא שרוב השיעורים באנגלית בדבר הזה זה אני. אז אני קצת מכיר את רבי נחמן מברסלב ואת כל הדברים האלה, והבעיה היא שהרבה אנשים שומעים על רבי נחמן מברסלב משיעורים או מספרים, מספרונים, ולא מלקוטי המהר"ן עצמו. ולא... אני אומר לך מה. אז הרבה אנשים חושבים שהתיקון הכללי, אם נגיד עכשיו פריקי תהילים, זה יעזור לכל כל הדברים. הנקודה היא, כל התיקון הכללי זה לעורר את הלב שלך לתשובה. זה לא חזרה בתשובה בעצמה. כן, חזרה בתשובה בעצמה זה קודם כל להפסיק לעשות העבירות. דבר שני, שיהיה לו גדר ולא יחזור למה שהוא עשה. דבר שלישי, שיתחרט על זה. התחרט על העוונות. תשובה, בקיצור. לא, אבל... בידוי חרטה כוונתי. מה כל החיים? מי מבטיח לך 100 שנה? שנייה. לא, אמרתי, בגלל זה לא אמרתי 100 שנה. אמרתי, רבנו כמובן לא יכולים להסתמך על זה שנבוא כל החיים נחתה ורבנו יבוא למשוך אותנו בסוף. כן. יש תלנות ודאי, אבל יש... רבנו אומר לך. ודאי, יש התיקון הכללי. שבו כלול. כן, אבל התיקון הכללי זה לא תשובה בעצמה, זה מעורר את הבן אדם לתשובה. אז מה זה תשובה? מה זה תשובה? צריך לעשות תשובה. מה זה תשובה? גם תיקון הכללי, מקווה ותשובה. ואז מתחפר לך אבון. מה זה תשובה? מה זה תשובה? וידוי חרטה, קבלה לעתיד. לא, מה רבי נחמן ברסלב? רבי נחמן ברסלב אמר, לימוד תורה זה תשובה? אז מה רבי נחמן ברסלב אמר על לימוד תורה? צריך ללמוד את השס, את השולחן ערוך, לא רק את לקוטי מהר"ן, את כל התורה כולה. אז עכשיו מתי שבן אדם, הוא חושב ש... לא רק שתי הלכות, הרבה יותר. אז הנקודה היא שבן אדם צריך להבין שרק לקרות כמה פרקי תהילים זה לא מספיק, יש הרבה הרבה עבודה, וחלק... טוב, ברור, הכל טוב, אבל להפוך את כל התורה
ל-15 פרקי תהילים זה לא נכון. אבל אם אתה מאמין לצדיק... אתה יכול להאמין למה שאתה רוצה, יש תורה שלמה. אם אתה תהיה בכף הקלע, תאמין גם שהוא אומר לך שירים... אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון, הוא לא אמר את זה. תשובה. לא יעזור. זאת אומרת, מחר קרה משהו חדש. אבל אם בן אדם, אבל אם בן אדם עשה תשובה, הוא גם לא צריך את רבי נחמן מברסלב שיוציא אותו. לא, טעות. אם אתה הופך, טעות. אם הגמרא מסכת יומא, גמרא מסכת יומא בסוף המסכת, אומר אם בן אדם חוזר בתשובה, הוא הופך את כל העוונות שהוא עשה בכוונה. לא, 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 עזוב אותך באהבה. אהבה זה, הרבי נחמן מברסלב בעצמו אמר, הלוואי שאנשים יחזרו בתשובה ביראה, בגלל שזה לא שייך אהבה. לא שייך אהבה. כל אלה שאומרים לך, תחזור בתשובה באהבה, הם מוכרים לך תותים. זה לא קיים. חוץ מאנשים שמזכים את הרבים, שאתה מזכה את הרבים, לחזור בתשובה, אתה יודע מה זה לחזור בתשובה באהבה? זה פשוט שאין לך יצרה יותר. אין לך יצרה. כל 10 דקות חוזר בתשובה, מה זה? לא, לחזור בתשובה באהבה, רוב בני אדם לא יודעים מה זה אהבת השם. אבל בסדר, זה לא הוויכוח. אני אומר לך... לא היום ב-20 שנה. עזור אותך מ-20 שנה, אני אומר לך היום עד מחר. לחשוב שאנחנו חוזרים בתשובה באהבה, זה פשוט לא להבין מה זה יראת שמיים. זה לא להבין את התורה. הרבה אנשים חושבים בגלל שהם אומרים, I love you השם, אז זה אומר שאתה אוהב את השם. זה לא אומר שאתה אוהב את השם. בגלל שאומר, אני השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, זה לא אומר שאתה אוהב את השם. זה אומר שאתה יודע להגיד את המילים האלה. זהו, גם תינוק יכול להגיד את הדברים. לדעת מה זה יראת שמיים, יראת השם... יש לי כוונה שאני אומר את זה. אין בעיה, יש לך כוונה, אבל צריך לדעת. גם הילד הקטן יש לו... כן, גם ילד קטן יש לו כוונה, אבל לדעת מה זה יראת השם ומה זה אהבת השם, גם צריך לדעת את הדברים האלה. אני רוצה את העניין עם התיקון הכללי ורבנו. אז עכשיו עניין של התיקון הכללי זה מאיר את הבן אדם לעשות תשובה. עכשיו התשובה היא כמה וכמה חלקים. עכשיו אם בן אדם... מבין מה הרמב״ם כותב. הרמב״ם אומר שבן אדם קודם כל צריך להפסיק לעשות העבירות. דבר שני, לעשות גדר שלא יחזור אליהם. דבר שלישי, להתחרט. להתחרט. עכשיו, השאלה היא, למה הצעד השלישי זה להתחרט? למה זה לא הצעד הראשון? כאילו, באופן כללי, באופן הגיוני, אתה חושב שאם אני הפסקתי לעשות העבירות, הפסקתי ללכת עם הבחורות, הפסקתי לעשות סמים, הפסקתי להרוג אנשים, אז זה כבר הצעד השלישי, לא? להתחרט. לא, זה צעד השלישי. למה צעד השלישי? בגלל שבאמת בפועל, מתי שבן אדם הוא עושה עבירות, ואז פתאום הוא חוזר בתשובה. הוא לא חוזר בתשובה בגלל שהוא מבין את החומרה של העבירות שלו. הוא אין לו ידע מספיק לדעת את החומרה של הדברים שלו. אין לו ידע מספיק. הוא פשוט בוחר דרך שהיא יותר טובה. עד עכשיו אני גנבתי ורצחתי ועשיתי ככה וככה וככה וככה, אתה יודע מה? אולי יש דרך יותר טובה. יש דרך יותר טובה לחיות. אז הוא מפסיק לעשות העבירות, לא בגלל שהוא באמת מבין שמה שהוא עשה זה כל כך גרוע ללכת עם הבחורות וכל יום יש לו חברה, הוא לא אמור, הוא מתגעגע אליה, אבל אתה יודע מה? התחתנתי. התחתנתי. זה לא שהוא חושב שפתאום שכל החברות שלו מכוערות. זה לא שפתאום עכשיו זה היפה היחידה בעולם. לא! אם תראה לו אותה עוד פעם הוא יגיד, או אולי... מתאים לה, כאילו... הוא מגיע למסקנה עם כל התאווה שיש לו, שזה לא... אז מה קורה? אז הוא הפסיק, הוא הפסיק... שנייה, שנייה, תן לי לגמור את הנקודה. אם אני לא אגמור את הנקודה, אני אהיה פה עד סוף הלילה. שנייה, אז הנקודה היא, אם בן אדם מפסיק לעשות העבירות, מפסיק לעשות העבירות, אז עכשיו הוא התחיל את התשובה. אבל הוא לא יגיע לדרגה השלישית עד שהוא מתחרט. למה הדרגה השלישית מתחרט? בגלל שקודם כל הוא צריך להפסיק. דבר שני, לעשות גדר. מה זה הגדר? ללמוד על החומרה של העבירות שלו. לדעת מה זה. מה עשיתי מתי שפגמתי בברית? מה עשיתי מתי שהלכתי עם אשת איש? מה עשיתי מתי שגנבתי? זה לוקח זמן. הלימוד הזה לוקח זמן. ואז אחרי שהוא מתרחק מהעבירות האלה בשביל משך זמן מספיק, אז הוא מבין איפה הוא היה. למה הדבר דומה? הלכנו לכותל. אחד מהילדים שלי שיהיה בריא, הקיע עליי, או שלושתם הקיעו עליי, ברוך השם. אז בדרך, עין נחמד כזה. אז עכשיו אני הגעתי לכותל עם כל מיני צבעים על החולצה שלי. אבל היה אוכל לא טוב במטוס. לא, לא, היה אוכל טוב מאוד, אבל הם פשוט רגישים. אז הארטיק שלהם הכחול היה על החולצה שלי. ברוך השם, אז מה אתה עושה מתי שיש לך ארטיק על החולצה? הולך לשירותים. הלכתי לשירותים עם הילדים שלי והגענו לשם, השם ישמור ויציל איזה ריח. ריח פשוט, משהו זוועה שאין כמוהו. זה שירותים ציבורי. אני לא יכול להאשים אותם, שירותים ציבורי. תהפכו את הבית שלכם לשירותים ציבורי, גם יהיה אותו דבר.
אבל מה שמתי לב? מה שמתי לב? עכשיו אני צריך להחליף לילדים, לנקות אותם וזה. מה שמתי לב? אחרי איזה 5-6 דקות, פתאום אני לא מריח שום דבר. פתאום אני לא מריח שום דבר. הריח השתנה? לא השתנה. השירותים פתאום נהפך לשירותים מפריס? לא, שום דבר, אותו שירותים, אותו ריח, אבל פתאום אני לא מריח שום דבר. למה? התרגלתי לריח. התרגלתי לריח. אז מה קרה לבן אדם שהוא עושה עבירות? הוא התרגל לעבירות. כל שנה יש לו חברה, כל שנה יש לו ככה וככה וככה, התרגל לעבירות. מתי שהוא התחיל לעשות את התשובה, הוא לא יודע שזה מסריח, הוא לא יודע שזה זבל. אז מתי שהוא עזב את זה, אפילו שזה זבל, הוא לא שם לב שזה זבל, הוא פשוט בחר משהו אחר. מתי הוא מכיר שזה זבל? אחרי שהוא עזב את זה בשביל משך זמן, ואז הסתכל בחזרה, איפה הייתי? איזה ריח. יצא מהמקום, הריח ריח נורמלי, ואז רצה לחזור והבין, איזה גועל נפש, איפה הייתי כל החיים האלה? בגלל זה החרטה זה הצעד השלישי. לוקח זמן להתרחק מהזבל שעשינו, להבין שזה זבל. עכשיו הבעיה היא, יש גם צעד רביעי. מה הצעד הרביעי? זה לתקן את העבר. יש אנשים שעושים כל מיני תיקונים, תיקון הכללי, תיקונים עם כסף, כל מיני תיקונים. למה? בגלל שבאדם רוצה להגיע לשמיים נקי. עכשיו התשובה היא, יש כמה דרכים של תשובה. התשובה הנורמלית זה תשובה מהירה. מה זה תשובה מהירה? פשוט, אני לא רוצה למות. וללכת לגיהנום, לכף הקלע, לחיבוט הקבר וכל מיני מקומות של נחמדים כאלה, לא בא לי עליהם. אני רוצה ללכת לגן עדן, רוצה ללכת לאיפה שמשה רבנו. עכשיו, כמה שהוא יותר לומד, אם זה מרבי נחמן ברסלב, או אם זה מבבא סאלי, או אם זה מבעל שם טוב, או מכל מקום, הוא יבין שיש שכר ויש עונש. הוא עשה עבירות ולא חזר בתשובה עליהם, הוא יקבל על הראש. אין דבר כזה, אני עשיתי עבירות ועכשיו אני קראתי כמה פרקי תהילים והכל יתקן. אין דבר כזה. באדם הוציא זרע לבטלה, יש על זה חוב גדול. באדם חילל שבת, יש על זה חוב גדול. באדם הלך עם אשת אית, יש על זה חוב גדול. להגיד... אבל יש תשובה ויש תשובה. עכשיו התשובה, מתי שבן אדם מפחד... מתי שבן אדם מתחרט ועושה את כל מה שאפשר לעשות, זה תשובה מהיראה. התשובה מהיראה הזאת היא הופכת את כל העבירות שלו ל... שוגג, כאילו בלי כוונה. אז בכל זאת יש עונש. מילה, יש אנשים שלא יכולים לעשות מחילה, איך אומרים, תשובה? מאהבה? לא, מהירה. מהירה? לא יכולים, תגיד למה לעשות. אם אין יראה... אהבה. לא, אין אהבה בלי יראה. אז תגיד לא לעשות תשובה בכלל. זה לא העניין, זה לא העניין ש... אני לא כתב את התורה. הקדוש ברוך הוא לא ביקש ממני, התקשר אליי בהר סיני, אמר לי, ירון, מתאים לך שיהיה את הדבר הזה בתורה או לא מתאים לך? לא מתאים לך? מה, השיעור שלך יארס בגלל שהם לא אהבו את זה? אתה יודע מה? נוריד את זה מהתורה. הוא לא ביקש ממני אישור. זה התורה. קבלו או לא קבלו, זה התורה. בן אדם עושה. זה התורה. אבל הוא עושה. אין דבר כזה תשובה מהירה. זה כמו שאתה אומר לאשתך. אין לי מה לעשות, אין לך גם מה לעשות. בסופו של דבר בן אדם עושה עבירה, אין לך במה לעשות. לא, אפשר לעשות. דלך, העבירה הכי גדולה? זה הבלגן שאחרי העבירה, עצר, ואיך אומרים? לא, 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 עצר זה דבר טוב. צער זה העבירה. לא, זה לא עבירה. למה? כשאתה נופל לעצבות ולמסכים שחורים. לא עצבות, יש צער ויש עצבות. מה פתאום? צער על העבירה זה חלק מה... הרגע אמרתי לך, זה הצעד השלישי. גיהנום ביום. מה שהיה. בוא נסביר לכם משהו. אם אין לך 23 שעות גן עדן, לא, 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 עזוב אותך, אם בן אדם אוכל... לא, אבל הוא צריך להצטער, אבל אסור להיכנס למראה שחורה ועצבות. לא, לא, זה שתי דברים שונים. להתחרט על העבירות, להתחרט על העבירות זה דבר בריא. למה? אם עכשיו בן אדם בגד באשתו, והוא לא רוצה, הוא לא רוצה שהיא תעזוב אותו, והיא לא רוצה שהוא יעזוב אותה, אבל הוא בגד בה. אז אם הוא יגיד לה, תשמעי, אני אוהב אותך, זה יעזור לו? לא, זה לא יעזור לו. למה? הוא בגד בי. אבל אם הוא יסתער ויפקה לה קצת, ואמרת, את האהובה שלי, את הנשמה שלי, את החיים שלי, את הכל שלי, ופתאום, או, אתה יודע מה, אני חיים שלך, אני עזה שלך, אני עזה שלך, אוקיי, בסדר, אתה יודע מה, אני אתן לך עוד צ'אנס. מה קרה שם? בכה! הבכי הזה שווה הרבה. כל העניין הזה לא אסור להיות עצוב, מה זה אסור להיות עצוב? מה משה רבנו עשה בפרשת בית חנן? מה זה בית חנן? התחנן להקדוש ברוך הוא, בכה להקדוש ברוך הוא 515 פעמים שכל תפילה שלו זה כנגד כל עם ישראל. מה הוא עשה בהר סיני? בכה להקדוש ברוך הוא. והמדרש שומע שהקדוש ברוך הוא לקח את משה רבנו והראה לו את גן עדן והראה לו את גיהנום.
יראה לו את גיהנום, משה רבנו ראה את כל מה שקורה בגיהנום, כמו שישעיה הנביא ראה את גיהנום, כמו שרבי יצחק הלוי ראה את גיהנום. הרבה אנשים ראו את גיהנום, והם אמרו לאנשים, יש עבירות ויש מצוות, אם אתה עושה עבירות ככה אתה תהיה. אז עכשיו בן אדם יגיד, לא, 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 אבל אני לא רוצה להצטער, מה אתה רוצה? אתה רוצה להצטער פה או שמה? אז צריכים להיות הגיוני. אי אפשר להגיד שאם עכשיו הבן אדם עושה עבירות כל החיים שלו, גונב וגוזל ועושה כל מה שעושה, ופתאום מתחיל בגיל 90 להגיד ב-15 פרקי תהילים, זה הכל, זה פותר את הכל. זה לא הגיוני אפילו. זה לא הגיוני. צריך להבין. יש תשובה. זה כמו אחד שכל החיים שלו למד תורה, ופשוט למד וגרס, גרס, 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 יבוא אחד שמעולם לא למד תורה, לא סובל תורה, ונגיד תודה השם, זה בערך ברמה שראו שכל החיים למד. הוא כל כך רחוק שכך. לא יודע מי לימד את זה, אבל זה לא נכון. אני משכנע בדודה שלי להגיד השם תודה, משכנע אותם. אבל השם תודה לא יכניס, אבל השם תודה זה לא מספיק להיכנס לגן עדן. קודם כל זה מספיק, יש בזה... אם היא מחללת שבת, אז זה לא יספיק. התקבל גיהנום על השבת, אבל גן עדן על התודה. לא, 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 טעות. הראשית חוכמה, ראשית חוכמה, אתה יודע אם אתה אומר ראשית חוכמה? ראשית חוכמה, מסכת גיהנום, נכתב לפני בערך 500 שנה, 450 שנה. רבי אליהו וידס, הוא כתב מסכת גיהנום. בן אדם מחלל שבת, הוא נכנס למדור השביעי בגיהנום ולא יוצא. לא יוצא. עד מתי? לעולם. גמרא. אין לו חלק לעולם הבא, זה הנקודה. פרסיה, מה פרסיה? כל החיים שלו הוא מחלל שבת, מה זה? בלי כוונה. כל החיים שלו מחלל שבת, זה כל החיים בלי חבלה. לא יידח ממנו נידע, איפה שלא תגיע, כי לא יידח ממנו נידע. לא, לא. לא משנה מה יידע יעשה, אני ככה הכוח הכי גרוע בעולם, לא יעשה את כל העולם. אין בעיה. תשמע, פרשת כי תישא, הקדוש ברוך הוא אומר, מחלה עמות יומד. בן אדם, בן אדם, בן אדם, צריך להבין, יש הלכות, יש הלכות. אי אפשר, ירון, ירון ראובן. יש הלכות, יש תורה, התורה אומרת דברים, אבל זה הנקודה מה שאומר לך, פרשת ויתחנן, סוף הפרשה, הקדוש ברוך הוא אומר, משלם אל שונאיו ואל פניו לעבידו. מה זאת אומרת משלב אל שונאיו ואל פניו לעבידו? אנשים, אנשים שעושים עבירות ולא חוזרים בתשובה, הקדוש ברוך הוא נותן להם זמן מסוים. אם לא חוזרים בתשובה על זמן מסוים, הקדוש ברוך הוא נותן להם את השכר שלהם בעולם הזה, ואין להם חלק לעולם הבא. מחלל שבת זה אחד מהם. בן אדם שמחלל שבת הוא אחד מהם. פרשת כי תישא. אבל יש עולם הבא, לבוא אחרי תאמים, יש כמה... לא, עולם הבא, עולם הבא, זהו, כאילו גן עדן. אין לו סיכוי לגן... קלם, זאת אומרת כמו גוי? יותר גרוע. לא חס וחלילה, חס. מה לא חס וחלילה? זה התורה. גמרא, מסכת ראש השנה, תקרא. מה איך? כתוב בתורה. אני כתבתי את התורה. אתה כתבת את התורה. אתה רוצה תורה חדשה? יש הרבה שרצו תורה חדשה, קוראים להם כופרים. זה התורה, זה מה שהקדוש ברוך הוא כתב, לא אני. זה הקדוש ברוך הוא כתב את התורה. אין לשנות את התורה, לא חשוב. בישראל יש לו חלק בעולם הבא. אחי היקר, אין דבר כזה. כל עוד ששם ישראל קרוא אליו. כל עוד שיצא משם ישראל, לא שם שבא. תשמע, תשמע. דברה מסרת ראש השנה. תשמע. יש תיקון, אם ישמע, הוא יגיד לו תיקון. אבל כל הלימוד אבל זה הנקודה, אתה צריך להבין. מה שאני אומר לך זה דברי אמת. אתה רוצה להתווכח, יש מקורות, למקורות, מה שאתה אומר יש מקורות, אין מקורות. למה שאני אומר, יש מקורות. יידח ממנו, יידח מישהו פה. יידח ממנו, יידח. אני יודע, אתה יכול להגיד לי? כן, תגיד. כתוב, אבא כותב, שגם קראת, להיקראת מעמו, זה רק הנפש ורק שבע חלקים מהנפש. נו, אז גם הנפש לא נכרית כולה, והרוח ונשמה בכלל לא נכרית. אז אתה יודע מה זה באמת? או ברשות הרב, אני רק אסביר לכם מה זה. לא, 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 בואו תשמע, לא, לא, תשמעו, תשמעו, תשמעו. רגע, זה רמב"ן? לא, זה לא ככה, בואו תשמע מה זה. בואו תשמע. הייתי פשוט הרב קצת ינוח, בואו תשמע. אנחנו מורכבים מחלק אלוקא ממעל, שזה החומר היולי הראשוני. שזה שייך לבורא, זה לא אתה. זה החלק הרוחני של בצלם אלוקים, ברא את האדם, ועל זה הקדוש ברוך הוא ילביש לבושים גשמיים, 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 ביחס לאותו חלק. אדם שמחלל שבת, החלק של הקדוש ברוך הוא חלק אלוה ממעל, זה החלק שאי אפשר לפגום בו. כי זה לא אתה. אבל כל החלקים שזה אתה נחרטים ונאבדים לעולם.
מי כותב את זה? הרמב״ם. מי כותב את זה? גמרא בראש השנה. מי כותב את זה? כל הראשונים. וזה בדיוק מה שהוא ניסה להגיד. זה מה שהוא ניסה להגיד, שכביכול יש חלק. החלק הזה זה לא החלק שהאדם פוגם בו. אם הוא לא חוזר עליו בתשובה, זה נחרט ונאבד. לא, זה אני מסכים. מה זה החלק שאדם פוגם בו? זה אתה. מה זה כי לא ידח ממנו נידח? הקדוש ברוך הוא, כי חישב מחשבות, זה הפסוק אומר, לבלתי ידח ממנו נידח. מה זה חישב מחשבות? הקדוש ברוך הוא מתכנן, הוא חושב, איך אני אגרום לבן אדם לחזור בתשובה? אבל בן אדם לא רוצה. אני טוב לי עם חברה שלי, טוב לי עם אופנוע בשבת. לא רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתכנן לך, אביא לך מישהו מפלורידה שידבר איתך. במקום לקבל, אתה אומר, לא, אני חושב משהו אחר. זה כי לא ידע, חישב מחשבות. הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות, איך אני מחזיר את הבן שלי. כל אחד, אתה חושב מחשבות לפעמים איך לעשות, איך אני ארוויח, איך אני אגמר את החודש, איך חברים. כי זה תלוי בבחירה שלך. זה אומרים חז"ל, מסכת ברכות, אבל מ"ג, הכל מידי שמיים חוץ. יראת שמיים, זה תלוי בכם. לכן הנקודה היא, לפעמים יצר הרע מתעתע באדם. הוא אומר לו, תקשיב, שמעת פעם איזה משפט? כל ישראל שלם חלק על העולם הבא. קח את זה, שזה יהיה ה-13 עיקרי אמונה שלך. אבל יש המשך, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, יש המשך. אבל יצר הרע לא רוצה שתדע את ההמשך. ודווקא מי שאוהב אתכם, זה מישהו שיגיד לכם את ההמשך. לא מי שיגיד לכם חזק וברוך, קח כמה פרקים, תקרא, אתה תהיה בגן עדן. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ואחד מהם זה אדם שכופר, אדם שמחלל שבת, אדם שהשם ירחם. יש דבר שנקרא מומר לדבר אחד. מה זה מומר לדבר אחד? זה אדם למשל אומר, תקשיב, זה גדול עליי, זה אני לא עושה. זה נראה מומר לתיאבון. שמירת העיניים, אני עם בחורות לא מסתדר, הראש שלו כמו ממטרה. הלוך ושוב, הלוך ושוב, הוא לא מסוגל. זה נקרא מומר לדבר אחד. לא יכול. אדם אומר, פגם הברית, אני לא יכול, לא מסוגל. איך אתה לא יכול? אבל אלוקים אומר, אתה כן יכול. אלוקים אומר, עונש על זה, זה אבון כבד. השם ירחם, אפילו לפני מתן תורה. אומר, תקשיב, אני לא מתאים לי. שבת, כל החברים עם האופנוע, תן לי לקרוא את הכבישים פה, הכל נקי, הכל ריק, אני לא יכול. אלא מה, אלא מה, אלא מה, הנקודה היא שאם הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, זה סימן שכולם יכולים. רק מה, יש מניעות, יש הפרעות, יש יצר הרע. נפלת, תקום. נפלת, נפלת, תקום, תקום. תעשה תשובה, אבל הנקודה היא תמיד האדם, אם למשל אתה הולך פה ברחוב, פתאום אתה רואה בור. נפלת לבור של בר מינן, של כל הפסולת, לא רק של כל טלוויזיון, גם של כל הכפרים הערבים פה מסביב. ואתה בפנים, ככה שוחה בפנים, פעם הבאה אתה תעבור שם, אתה לא תיזהר יותר. תיזהר יותר, אבל עוד פעם, עוד פעם נפלת. פעם שלישית שנפלת, מה, כבר אנשים יגידו לך, תגיד לי, אתה לא שם לב? תסתכל איפה אתה נופל. אז הנקודה בבור כזה של סירחון, בן אדם ישים גדרות ועניינים ויזהר. אבל בעבירה, מכיוון שאין לנו אף רוחני, אז אנחנו לא מריחים את הסירחון ואת הבעיה. מתרגלים אליה. לכן אדם חכם, מה הוא עושה? אומר, אני מונע. אני יודע שאם אני הולך עם החברים האלה, אני בטוח אחלל שבת. אם אני הולך שם עכשיו למחנה יהודה, האם יש לי שם כמה השם ירחם כאלו שיורידו אותי לשאול תחתית? בדרך אגב, יש דבר שאנשים לא יודעים, אני מאמין שאולי אתם כן יודעים. כל קיום של יחסים בין גבר לאישה שלא במסגרת הנישואים, בחור ובחורה, זה אבון כרת. מה זה כרת? או שחס ושלום, אם האדם כמובן לא עושה תשובה, עושים תשובה, חזק וברוך. יש תיקון, אבל למה זה כרת? או חס ושלום ימות בקיצור ימים ושנים, או ימות בלא ילדים, או חס ושלום תיכרת נשמתו. לא החלק האלוה ממעל שאמרתם וכולי וכולי, אלא הכוונה, משהו פגע, ייכרת, ייכרת, מה זאת אומרת ייכרת? מהעולם העליון, וחלק מהדברים הללו זה שאין לו חלק בעולם. אבל מה? יפה, אבל מה? יש תשובה. מה זאת אומרת תשובה? אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חטאתי, אבי, התחטאתי. פגעתי בעיניים, פגעתי במחשבה, דיברתי לשון הרע, חיללתי שבת, עשיתי עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הכל, עשיתי. רק מה ריבונו של עולם, אני מתחרט באמת, הקדוש ברוך הוא חוקר כליות ולב. הוא אומר, אני מתחרט באמת, איך אומר רבנו יונה, אתה יודע מה זה חרטה? הלוואי ולא הייתי עושה אותה. מה זה הלוואי? יש כאן לך, תקשיב, מה השאיפה שלך? הלוואי ויהיה לי איזה יחטה, יהיה לי איזה בוכתה, יהיה לי איזה שחטה, והכל חרטה. אבל הוא אומר, הלוואי זה מה שאני רוצה. אתה רואה איזה מכונית מפוארת, אתה אומר, הלוואי והיה לי. הרמה של החרטה צריכה להיות ברמה כזאת. הלוואי ולא הייתי עושה אותה, וקבלה לעתיד. לבוא ולהימנע. אבל אם בן אדם יגיד, אתה יודע מה? אני אסמוך על הזה, אני אסמוך על ההוא, אני אסמוך על איזה אמרה ששמעתי חסידית, או אני אסמוך על איזה דבר. כל הדברים הללו זה ממש מעשה שטן כדי לאבד אתכם גם מחיי העולם הזה וגם מחיי העולם הבא.
ולכן זו בדיוק הנקודה, לכל אדם יש ניסיונות, אם זה בשמירת שבת, אם זה בעניינים של קדושה, אם זה בעניינים של... אפילו הדברים הכי פשוטים, כשר, לא כשר, כל הדברים הללו, כל אדם צריך לדעת, הוא יכול, הוא מסוגל, ומה שחטאת, אתה יכול לבוא ולתקן, זה הזמנים של אלול עכשיו, זה הזמנים של סליחות, וזו בדיוק הנקודה, אם כל אחד יבין את הדבר הזה, ויהיה כנה עם עצמו, יהיה כנה עם עצמו, לבוא ולעשות תשובה באמת, להגיד לקדוש ברוך הוא, חטאתי, אביתי, פשעתי, סליחה, ואנחנו נסיים בדבר אחד, אנחנו נחל דורון נמשיך, אם הוא נמצא, דוד המלך הגיע אליו נתן הנביא, אומר לו נתן הנביא, חטאת, מעשה של בת שבע, מה אומר זה דוד? חטאתי להשם. מודה, אתה צודק, לא אומר לו, תקשיב, אני אעשה ככה, יש לי הסברים, באמת, הוא לא באמת חטא, הכל אומר דוד, חטא, אינו אלא טועה, אומר חטאתי להשם, מה אומר לו נתן הנביא? גם השם העביר חטאתך. הודית על האמת? פישלתי, חטאתי, זהו, גם השם העביר חטאתך. לא תמות, זאת אומרת, אדם צריך להכיר בחטא שלו, לא נסת לרצת. כן, זה לא נורא, זה בשוגג, לא התכוונתי, כן, ידעתי, לא... חטאתי ריבונו של עולם, אביתי, פשעתי, פגמתי, אני עושה תשובה, קבלה לעתיד מתחיל דרך חדשה. רק הוא ברוך הרב. אני מסכים שתכם בעצם. לא, זה לא עניין של להסכים. אין לי מניות בזה. לא עניין של להסכים. הנקודה היא פשוט חשוב. זה ויכוח טוב, ככה זה התורה. מסכים שתכם בעצם. אז נקודה היא שבאדם... שאלה קצת, האם יש דברים, אני אומר מראש, וואלה, כרגע אין סיכוי לא עושה אותם. לא יודע, נגיד שבת, כל מיני דברים כאלה. אבל אני אומר, מצד שני, אני מנסה להגיד להניח תפילין. כן. אז זה כן כאילו עוזר? בטח לעזור, בטח, בטח. בן אדם צריך לעשות כל מה שהוא יכול לעשות, יעשה. לא, בסוף הדרך הכל הכל. הנקודה היא שבן אדם צריך להבין, הוא לא יכול להתחיל עם הכל בגלל שהוא לא יודע את הכל. הוא לא יודע את הכל. מה שהוא כן יודע צריך לעשות. עכשיו, לעולם אתה לא יכול לחשוב ששמע, אני אשמור, אני אגיד, אני אניח תפילין, אבל אני אחלל את שער התורה. והכל יהיה בסדר, אין דבר כזה. בן אדם צריך להבין שהוא חייב לשמור את הכל. אם הוא פשוט, יש לו יותר מדי תאוות, יותר מדי יצרה לדברים אחרים, שיעשה כל מה שהוא יכול לעשות וימשיך להתחזק. ימשיך להתחזק. כל הנקודה היא זה שימשיך להתחזק, אבל שלא יחשוב שעכשיו הוא, זה כמו איזה חנייה, והוא פשוט, הנשמה שלו חונה שמה ולא לא עולה, לא נשאר באותו מקום. חייב להתחזק. וצריך גם, כל עוד שבן אדם, לא יודע את את החומרה של העבירה, הוא לא יתחזק. אין לו שום דבר, אין לו אש. בסדר, אבל הנקודה, אם הייתי אומר לך שעכשיו, פעם הבאה שבן אדם מחלל שבת, הוא יתפוצץ וימות. אז הוא יחלל שבת? לא. למה הוא לא יחלל שבת? בגלל שהוא יודע שהחיים שלו על הקו. אז כמה שבן אדם יודע שהעבירה היא הרבה יותר חמורה ממה שהוא חשב, יש לו יותר קצת היגיון, יותר קצת מחשבה, האם כדאי או לא כדאי? האם כדאי או לא כדאי לחלל? עכשיו, מה באמת לשמור שבת? מה זה קשה לשמור שבת? אוקיי, אל תיסע, תנוח, תאכל כל היום, תהיה עם החבר'ה, תהיה עם המשפחה, זה לא כל כך ביג דיל. אוקיי, אתה לא יכול לעשן סיגריות בשביל 25 שעות, זה לא סוף העולם. הנקודה היא שאפילו כל יהודי ששומר קצת מסורת, שומר כיפורים ולא מעשן בכיפורים. זאת אומרת שהוא כן יכול לעשות את זה. הנקודה היא שהוא לא רוצה. למה הוא לא רוצה? בגלל שהוא פשוט לא יודע את החומרה של הדבר. עכשיו, הרמב״ם כותב בהלכות שבת, הפרק ה-30, פרק למד, ההלכה האחרונה. יהודי שמחלל שבת הוא נחשב כגוי לכל דבר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שעכשיו היהודי הזה, אם נגיד אח שלו, אחות שלו, מתחתנים, והם רוצים להשתמש איתו שיהיה עד לחתונה. אם הוא חותם על הכתובה, החתונה לא שווה כלום. למה? הוא נחשב גוי. זה כמו שאיזה נוצרי חתם על הכתובה. זה כמו ש... שנייה. אז עכשיו היהודי הזה צריך להבין שעכשיו הוא חושב את עצמו כיהודי. למה? הוא נולד יהודי, הוא אולי אוכל איזה מצה בפסח, הוא מדליק חנוכיה בחנוכה, הוא חושב את עצמו כיהודי. אבל בשנייה הראשונה שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא אומר, כן, אתה נולדת יהודי והנשמה שלך יהודית, אבל עכשיו חייבים להתייחס לך כאילו אתה עובד עבודה זרה, בגלל שמתי שאתה מחלל שבת, אתה עכשיו פשוט צועק להקדוש ברוך הוא, גמר מסכת שבת אומרת, זה כמו שבן אדם צועק להקדוש ברוך הוא שהוא לא מאמין בו. שלא מאמין בו. אז כל הנק... אתה כזה אומר הכל או כלום. לא, זה לא עניין של הכל או כלום. זה לא הכל או כלום. יש שתי דברים. יש... כי פעם כאילו לא יצא הייתי עושה כלום. תשמע, עכשיו כאילו אני נושא תפילין. אין בעיה. מה שאתה עושה... אתה אומר לי, אתה לא שומר שבת, אז אתה כאילו כלום. לא. מה שאני אומר לך זה זה.
אם אני יכול לחזור בתשובה, כל אחד יכול לחזור בתשובה. כל ההבנות שאתם עשיתם, אני כבר שכחתי אותם. עברתי ברוך השם הרבה בחיים שלי. כל העבירות שאתם עושים ועשיתם, עברתי וחלמתי ועשיתי, ואל תדאג. אם אני יכול לחזור בתשובה, אתה גם יכול לחזור בתשובה. כל הנקודה היא זה בן אדם שלא יחשוב שמה שהוא עושה זה מספיק. זה לא מספיק. לעולם לא תחשוב שבאתו שזה מספיק. בשנייה שבן אדם חושב שמה שהוא עושה זה מספיק. שנייה יעוני, אתה יודע, הם לא יודעים, אני מנסה להסביר להם. אם אתה רוצה להיות הרב, אתה תהיה הרב. תן לי להסביר לחבר שלי משהו. תן לי להסביר לו משהו, אתה מפריע לי. עכשיו, אם בן אדם הוא עכשיו חושב שמה שהוא עושה זה מספיק, מה קורה לו? מה קורה לו? לא מתקדם. אם עכשיו בן אדם הוא הולך לעבודה, והוא מקבל את המשכורת שלו, מה שהמשכורת שלו, והוא חושב שאוקיי, זה מספיק. אבל פתאום הוא מגלה שאם הוא היה דוחף את עצמו עוד שעה ביום, פתאום הבוס מעלה את המשכורת שלו 100%. דוחף או לא דוחף? דוחף, למה? שווה לי 100% הזה. שווה לי 100% הזה. אם הוא דוחף את עצמו עוד שעה וחצי, עולה פי 500%. דוחף או לא דוחף? דוחף. אם עכשיו הוא דוחף שעתיים, פתאום הוא עושה 100,000 דולר ביום. דוחף או לא דוחף? דוחף. אבל אם הוא אומר, תשמע, הגעת ל100,000 דולר, אבל אם אתה עושה את הדבר הזה, תעשה מה שאתה רוצה, חוץ מדבר אחד, אל תשתה מהקפה שלי, אל תשתה מהקפה שלי, זהו. זה הדבר היחיד שאני רוצה ממך, תעשה מה שאתה רוצה בחברה, אבל קפה אל תשתה. הוא ישתה קפה או לא ישתה קפה? לא ישתה, למה? הוא לא רוצה להפסיד את הכל. זה כל הנקודה, בן אדם צריך להבין. זה לא עניין שהכל או כלום, זה עניין שמה אני מרוויח מהעבירה, מה אני מפסיד ממנה. אם בן אדם מבין שהוא מפסיד את הכל מתי שהוא מחלל שבת, אז הוא יבין אפילו מתי שהוא מחלל שבת, הוא לא ייהנה מהעבירה. בגלל שליהנות מהעבירה, ליהנות מהעבירה, זה עבירה בעצמה. עכשיו, מה שאני אומר לך... אם אני מוסיף פה משהו על התפילין, אני נופל גם בתפילין. לא טיפול, לא טיפול. אני אומר לך, אני מכיר את עצמי. בא מזי להוסיף גם ציצי, מזי להוסיף שבת, מה שאתה לא רוצה. אני מוסיף עוד משהו על התפילין, אני נופל בעקום, מה לעשות? תוסיף. למה טיפול? מה זה שייך? תפילין יש 6 ימים בשבוע, שבת וסבם בשבוע. ככה, אני כמעט נפלתי גם בכיפור על סיגר. בסדר, אבל כל הנקודה היא שבאדם צריך להבין שכמה שהוא יותר ילמד, אם תלמד רבע שעה ביום, רבע שעה ביום, תלמד כל יום, שיעורים נכונים, תורה נכונה, לא סתם בלבולי מוח, תורה נכונה שמלאה יראת שמיים, אז אתה יתחיל לבנות את הכלים שלך, את הכלים להתחזק, ולא לחשוב ששמע, אם אני עושה את הכל, לא יכול לעשות את הכל, אני לא יכול, לא יכול. אם אתה בעצמך אומר שאתה לא יכול, אז ברור שאתה צודק, שאתה לא יכול. למה? אתה החלטת שאתה לא יכול. אבל אתה כן יכול. איך אני יודע? בפיך ובדבבך לעשותו, הקדוש ברוך הוא ברא אותך בשביל זה. עכשיו הנקודה היא למה יש לך תאוות. מה אתה עושה בשבת? מה מפריע לך בשבת שקשה כל כך? סיגריות. עכשיו, אם לא תעשן סיגר בשביל 25 שעות, תמות? או שאני אמור אותו משהו, לא, אתה תעצבן אולי, או אתה אולי לא יהיה לך כל כך נעים, אבל באמת בפועל, יהיה בסדר. איך אני יודע? אני גם ישנתי בשביל 20 ומשהו שנה. מכיר מה זה לעשן סיגריות, מכיר מה זה לעשן בשבת, מכיר מה זה לעשות, כל מה שאתם עושים עשיתי וחלמתי ושכחתי את זה כבר. חוץ מסמים. לא עשיתי סמים, אבל היה הרבה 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 תרופות לצערי. אתה מבין מה זה? לא, מבין מה זה סמים. אתה מבין מה זה בשבילי זה לצאת מזה? כל הנקודה היא שתבין... אני כן בסמים, אין לי בעיה להגיד את זה. אני חושב שבן אדם שמתחשב זה קשה, אבל זה לא בלתי אפשרי. אם בן אדם רוצה לקחת על עצמו משהו גדול, והוא ממש רוצה את זה, הוא יכול להצליח. אז הנקודה היא, כל מה שאתה יכול לעשות, תעשה. עכשיו, אם אתה רואה שאין לך כוחות לעשות יותר, זה אומר שחסר לך חומר. חסר לך סיבה, חסר לך אנרגיה, חסר לך דלק. חסר לך דלק בשביל לעשות את זה. מה עושים? כמו שאמרתי, קח על עצמך ללמוד רבע שעה ביום. רבע שעה, לא הרבה זמן. רבע שעה ביום. תשמע את השיעורים שלי באינטרנט. זה מה שגם מביא לי תפקילים. רבע שעה ביום? ללמוד, לשמוע, מה? קשה לך לשמוע גם? ביוטיוב, כנס ליוטיוב. אני אומר לך. מה אתה עושה כל היום? מה אתה עושה כל היום? אתה לא רואה וידאוים? מה אתה עושה? אני אגיד לך את האמת, אני מניח פייקלוגיסטיבה. אין בעיה. מה אתה עושה כל היום? אתה עובד? בין העת. מה אתה עושה שער היום? מה שנסיעה עוד כל היום? מתאמן, זה לא בדיוק ענק. אתה מתאמן, כמה זמן אתה מתאמן? הוא מתאמן, לומד. בסדר, מתאמן, זה מה אתה עושה כל היום? מה אתה עושה? מתאמן? זה הסדר היום שלו, לומד, מתאמן, עובד. אז אתה כן לומד. כן, אמרתי. אז רבע שעה, אתה לא יכול להוסיף לרבע שעה?
רבע שעה וידאו, לא שאני תפתח איזה גמרא, רבע שעה וידאו. רבע שעה וידאו, רבע וידאו, רבע כזה, רבע שעה כזה. רבי ראובן ביוטיוב, שים, כשאתה מתאמן, תשים תשמע. רבע שעה, זה מה, אתה לא יכול לשמוע? זה ייתן לך את האנרגיה. למה? רבע שעה, רבע שעה. למה? כי היצר רע כתוב. אני כבר שנתיים, אני כבר שנתיים, אני... איזה שעה בלמבה שלי, אני כבר לא בן עונך מנטס, הלוך ראשון. זה עושה לי כרגע, זה עושה לי כרגע. זה הזמן היחידי שיש לי לשמוע אחרי זה. אולי אחד משתביש ממך. אני שומע, אבל זה... אני עוד במקום הרבה יותר מתון מאוד שם. הרעיון הוא תלוי, אם בן אדם רוצה לצאת, הגמרא אומרת, הדבר היחיד, הדבר היחיד שיכול להוציא את האדם מהיצר הרע זה הלימוד תורה. נכון. אז אני יודע, קשה וזה, אתה שם אוזניות, יש לך שיעור, שומע שיעור, מה הבעיה? אתה יכול גם לעשן תוך כדי. זה הבעיה. מה הבעיה? השיעור תורה זה הבעיה. יפה, אז הבעיה... השיעור לא רוצה. השיעור לא רוצה. אז הנקודה הזאת... אני אקרא ספציפית עליי, אני יכול לעשן גרס, ולהגיד לעצמי, וואלה, אני אשמע את השיעור תורה זה עוד רבע שעה. ועוד רבע שעה נגיד עוד שעתיים. רבותיי, הסיבה שאני אומר לכם... סתם לפעמים רבע שעה ביום, יש לי פרסק של פלאפל רבע שעה ביום, עושים רבע ביום. כל... כן. כן, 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 כן. כן, כן. להלכות, תמידים לשותף, עומדים, יש חמש דקות, מה שאפשר, אני שגיע. אבל זה הזמן לקרוא, יש לי בדחס, זה... כן, כן. כן, כן. זה, הם יבינו, הם יבינו. זה חלק מהסיבה שאין הרבה חומר על גן עדן, זה בגלל שאנשים לא מבינים מה זה גן עדן, אבל כן מבינים מה זה גיהנום, בגלל שסובלים בעולם הזה. אבל הסיבה שאמרתי, רבע שעה ביום, אחי היקר, אתה שומע אותי? אתה שומע אותי? הסיבה שאמרתי רבע שעה ביום, מאיפה הבאתי רבע שעה ביום? אני ברוך השם מצליח להחזיר אלפים בתשובה כל שבוע. אני יודע מה עובד, אני יודע מה לא עובד. סיפור שלך הכרתי 1.5 מיליון פעמים. אז אני אומר לך, למה, מה... יש ויש. אני מי שהיה דתי, זה... מי ש... אתה יודע מי הכי קל להחזיר בתשובה? מי שרוצה. אתה יודע מה הכי קשה להחזיר בתשובה? מי שלא רוצה. מי שלא רוצה, אני לא רוצה. לא. הנקודה היא, עכשיו, אם בן אדם לא רוצה, אז רק הקדוש ברוך הוא צריך להחזיר אותו בתשובה. זה עניין שאנחנו רוצים, אבל... אתה יודע מה קורה לבן אדם שלא רוצה? לא, תשמע. אני, מתי שהייתי בעולם הביזנס, הרבנים היו באים למשרד שלי כל שבוע. כל שבוע היו באים אליי, הייתי אומר, אלפי דולרים כל שבוע, היה לי כסף, והם רצו כסף, ואז הבאתם כסף. אבל אמרו לי שיש לי חלק, הכל טוב, ואני צדיק, ולא צריך לשמור שום דבר, ואשתי הגויה היית בסדר, ואחילו שבת בסדר, הכל טוב, רק תביא צדקה. זה לא עזר לי בחיים, למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא... עזר לך, תראה לאן הגעת מהזה. לא, לא. אחרי שסבלתי, אם היית יודע את הסבל שעברתי, לא היית אומר לאיפה הגעתי. זה לא בזכות הצדקה, אני סבלתי, נלחמתי בשביל החיים, בשביל 7 שנים. אבל השם העירה לך זכות בזכות הצדקה. לא. בזכות הצדקה לא הייתה זכות ההתחלתית, אפילו אתה יודע שתיתן את ה... אולי לחזור. אני גם עברתי, אז כאילו... השם מברך אותך. תשמע, הנקודה היא, תשמע, הנקודה היא, מתי שהתחלתי להבין מה העניין, התחלתי להבין שיש לי הרבה זמן, שאני עסוק, אני בן אדם עסוק, הייתי עסוק, אני נשאר עסוק, אני כל הזמן עסוק, אני עובד בערך 21 שעות ביום,
אוקיי, אנשים ישנים, חולמים, עושים הכל, אני עובד 21 שעות ביום. איך עושים את זה? איך עושים את זה? עובדים קשה וצריכים הרבה סייעתא דשמיא. צריכים סייעתא דשמיא, צריך לאמן את עצמך. שמע, אז עכשיו, לא, אל לא צריך להאמין. לא צריך להאמין. לא צריך להאמין. לא צריך להאמין. זה צריך להאמין בהשם, לא בי. הנקודה היא, אני התחלתי עם רבע שעה ביום, רבע שעה ביום של לימוד. בסדר, לא תגיע רחוק, חוץ משינה. המיטה שלך זה יהיה המטרה שלך. אני מנסה שיש יותר. סוגר סכומים לא רחוקים מהרב. עכשיו, הנקודה היא, אני התחלתי עם רבע שעה לימוד ביום. וזה עזר לי. למה רבע שעה? בגלל שהעולם העסקים היה כל כך עסוק, לא היה לי זמן ללמוד, לא היה לי זמן בשביל דברים, היה לי זמן של כסף. אז אמרתי, אני אסכים רבע שעה ביום. ולאט לאט, הרבע שעה עלה לחצי שעה, וחצי שעה לשעה. מה רבע שעה אליי? רבע שעה של לימוד? הייתי לומד חומה. אתה יודע שהתחלת, מה אתה אחרי שאמרת את הכל? כן. נכון, התחלת רבע שעה? רבע שעה אמרתי. מה רבע שעה אליי? שלך. מה למדת ברבע שעה? החומש, חומש, גמרא. הבנתי. ספר מוסר, ספר מוסר. ממכם, ממכם, רבע שעה ביום. מה? מוסר, תתחיל עם מוסר, מוסר רבע שעה. אם למדת את זה כבר, זה לא מספיק, צריך לעבור משהו חדש. אני ברוך השם בתקופה האחרונה, וואלה, ברוך השם, ברוך השם, הוא נותן לי זמן לשבת בעבודה. בסדר, אבל אם למדת את זה כבר, תלמד משהו חדש, לא לחזור על זה 21 פעמים, זה לא חומש, ליקוטי מהר"ן זה לא חומש, תתקדם, דברים אחרים, נושאים אחרים, בסדר, נושאים חדשים, נושאים דברים, וגם דברים, גם כדאי באמת לקרוא כל דבר עם פירושים של חז"ל, לא לקרוא אותם בשפה שהם, למה? בגלל שהלשון של חז"ל היא קשה, שתבין מה כתוב שם, לא, בגלל שהרבה אנשים חושבים, לא, הכל אהבה, הכל אהבה, זה לא בדיוק ככה, יש עוד הרבה דברים, יש הרבה דברים. אוקיי, רבותיי היקרים, יש לי מתנה בשבילכם, מי שרוצה לקחת על עצמו מצווה ציצית, יש פה מצווה ציצית, בכבוד. תדע לך, זה לא יוצא מפתח ביתו בלי אני אתחיל. ברוך השם, שייך הבא שייך אל כך. אחי יקר, איזה ציצית? כן, יש לי, אבל אני אשמח לעוד אחר. כך, כבוד, כבוד, סוף, כן, כבוד. מי עוד לוקח על עצמו ציצית? אני קיבלתי לפי מוסר. קח ציצית. אני הרמתי לרב, רב, גם עוד ציצית. לרב מוכנס. רב מזרחי, רב אמנון יצחק, הרב שלומוב, הרב שלומוב, איך קוראים לו? שאולוב, שאולוב. הוא הגיד אותו בזה, אני אגיד לה, ביי. אתה שם על עצמך זיזית? עם השלוש שעות ושנה, וגם מתי שאתה ער? מתי שאתה ער וגם שאתה ישן? לא, לא, לא. זה ייתן לך ערנות בעזרת השם. יאללה, תעשה שחיין, תעשה שחיין. זה מידה. מה, איזה מידה? איפה זה מידה? עולה עליך, זה מתאים, זה משהו אוניברסלי. עכשיו תצית עליך. אח שלי, לא משנה איזה מידה, אתה שם. חזק וברוך. חזק וברוך. חזק וברוך. מי עוד ציצית? מי עוד ציצית? ציצית? לירן, אתה רוצה ציצית, לירן? לירן, אתה רוצה ציצית? שחיינו בקימן. לירן, לירן! אמן! או, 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 איי, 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 יאללה. או, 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 איי, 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 איי. סליחה, בוא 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 שחיינו, נו גם אתה שחיינו, שחיינו, שחיינו. בסדר, חדש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן. אמן, או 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 איי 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 אוי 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 רבותיי, רבותיי, חזק וברוך. מי עוד ציצית? ציצית? תן לו. נו, אני אתן, אני אקום בשבילו. זה מתנה ממני, מתי שאתה רוצה, לא עכשיו, לא מחייב אותך, שיהיה לך יום אחד תזכור,
בסדר? ננסה שם. בעזרת השם, חזק וברוך. יש עוד אחד. בחורים טובים, צריכים המשך חיזוק. כן, צריכים פשוט חיזוק כל הזמן, וגם השיבוש שלומדים משניות, שחושבים שכל התורה זה איזה חמש... זה הבעיה הכי גדולה שבדעתי בעולם אמריקה, זה הדבר שנכנס...